כולם, הפעם אני רוצה לדבר על הספר להצליח בכוח המחשבה, הספר הזה שאני כתבתי אותו, וכפי שפרסמתי באתר, הספר הזה הוא הספר הטוב והחכם ביותר בעולם. יש רק עוד ספר אחד בעולם שהוא חכם וטוב כמו הספר הזה, שאני לא אזכיר את השם שלו בשביל הסקרנות של אנשים שיהיה להם כל מיני מחשבות על איזה ספר אני מדבר, כדי שלא יחשבו שיש לי אג'נדה לקדם את הספר השני. אבל בעיקרון אני רוצה להסביר למה בעצם הספר הזה הוא הספר הכי טוב והכי חכם בעולם. שזה כמובן גם כן מסביר למה הספר השני, שאני לא מזכיר עכשיו את השם שלו, למה גם הוא הספר הכי טוב והכי חכם בעולם. ובעצם כאשר רוצים לבדוק על דבר מסוים, האם הוא הכי טוב והכי חכם בעולם, לפי מה בודקים אם הוא הכי טוב והכי חכם בעולם? מי החליט שזה הכי חכם? אולי זה הכי טיפש? וכמובן שהטיפשים, יש להם הרבה דרכים להגדיר מה זה נקרא חכם ומה זה נקרא טוב. אבל החכמים, הדרך שלהם להגדיר על דבר אם הוא חכם או לא, זה לפי פרמטר אחד בלבד. האם הדבר הזה משיג את התכלית שלו? כן או לא. זאת אומרת, לכל דבר בעולם יש תכלית, לכל דבר בעולם יש מטרה. יכול להיות שלחיים אין מטרה, אבל האדם לפחות מבחינתו מחפש מטרה, האדם מבחינתו מחפש להיות מאושר. ולא רק שאדם מחפש להיות מאושר, כי לחפש להיות מאושר, הרבה אנשים אומרים שיש להם דרך להיות מאושר. האדם, מה שהאדם באמת מחפש זה לא להיות מאושר. מה שהאדם באמת מחפש זה להפסיק לחפש להיות מאושר. התכלית הסופית זה שאדם יגיע למצב שבו הוא לא יחפש תכלית, שבו יגיע למצב שהוא מלא ב-100% בקיבולת, ביכולת הרגשית, ביכולת השכלית שלו. אני יודע שיש כאלה שחושבים שזה מדע בדיוני, אבל התכלית הסופית היא שאדם יגיע למצב שבו הוא ב-100% נמצא על במילוי, במימוש של הפוטנציאל האישי, הרגשי, השכלי, הנפשי שלו במוחלט. וכאשר האדם נמצא במצב כזה, אז האדם בעצם חווה שלמות, ואז במילה, אז ורק אז, הוא מפסיק לחפש את האושר. כי כל זמן שהאדם לא חווה שלמות מוחלטת, הוא תמיד המשיך לחפש את האושר. ורק כאשר הוא חווה שלמות מוחלטת, רק אז הוא מפסיק לחפש את האושר. וכאשר אני אומר באתר התחייבות ל-100% אושר, מה המבחן? איך יהיה אפשר לבדוק האם הבן אדם הזה מאושר ב-100% או לא? יש מבחן תוצאה פשוט. האם האדם הזה עדיין מחפש את האושר? מה זאת אומרת? וכל אחד יכול לעצמו לבדוק אם הוא מחפש את האושר, כן או לא. ואין שום שיטה רוחנית בעולם שמסוגלת לתת לאדם פטור מלחפש את האושר. לא משנה מה האדם יעשה, הוא תמיד ימשיך לחפש את האושר. והוא תמיד ימשיך לחפש יותר טוב. גם הדת שמציעה לאדם בוא תגיע לגן עדן, גם בגן עדן אתה תמיד מחפש שדרוג. כי אם ישימו אותך במחלקה של הרבי יאור, אז יגידו לך, טוב, עכשיו אם תהיה מספיק צדיק בגן עדן, יקדם אותך למחלקה המתקדם יותר. ואחרי גן עדן נקדם אותך לעולם הנשמות, ואחרי עולם הנשמות נקדם אותך לאיזה עולם אחר. זאת אומרת, גם בגן עדן של האנשים הדתיים שנמצאים בגן עדן ועושים מצוות ועובדים קשה, מתאמצים קשה, גם שם הם לא באמת מקבלים פטור מהמרדף אחר הדבר הטוב יותר. ומה שאני מציע בעצם, זה אני מציע לאדם, זה לא אני פרסונלי, זה לא אליעד הגוף הזה מציע. מי שמציע זה לא אני, מי שמציע זה השכל שלי, השכל שאני מדבר עליו, זה לא אני פרסונלי. מי שמציע זה השכל שלי, מציע לאדם להשתחרר ב-100% באופן מוחלט מהחיפוש אחר הדבר הטוב יותר. האדם יכול להגיע למצב שבו הוא מפסיק לחפש דברים יותר טובים. מפסיק, באופן מוחלט. ומי ידע אם זה נכון או לא? רק האדם עצמו יודע האם הוא מחפש טוב יותר או לא. כי אין אף אחד בעולם, לא יכול אפילו לדמיין מצב שבו הוא לא מחפש להרגיש יותר טוב. לא רק שהאדם לא מסוגל להביא את עצמו למצב שהוא לא מחפש להרגיש יותר טוב, אלא שאף אחד אפילו לא מסוגל לדמיין מצב שהוא לא מחפש להרגיש יותר טוב. אף אחד לא יכול לדמיין כזה דבר. והאמת היא שהחיים הרבה יותר טובים, כי בן אדם יכול לחפש להרגיש יותר טוב, ואף על פי כן להיות בשלמות מוחלטת שהוא לא מחפש להרגיש יותר טוב. בדיוק כמו אלוהים בהגדרה, האלוהים הפילוסופי, לאו דווקא אלוהים הדתי, אלוהים הפילוסופי, אלוהים, אם נגדיר אותו, אם נגדיר שאלוהים זה הכוח שמניע את העולם. זה, מה זה אלוהים? אלוהים זה הכוח שמניע את העולם. זה לא מישהו דתי, זה לא בן אדם, זה יש הכוח שמניע את העולם. עכשיו, בהנחה שניקח את הכוח שמניע את העולם, ונעשה לכוח הזה האנשה,
להתייחס אליו כאל יצור אנושי, ולומר שיש לו לדוגמה רצון. בעצם תהיה לנו פה שאלה רצינית. מה השאלה שתהיה לנו? השאלה תהיה, אם הכוח הזה הוא מושלם, כי הוא בעצם השלמות, כביכול בהנחה שנגדיר שאלוהים מושלם, אז בעצם נשאל, אם הוא מושלם, אז איך זה שהוא עושה, איך זה שיש לו רצון לעשות שינויים בעולם? והעניין הוא שרק מהפרספקטיבה של אלוהים, רק מהפרספקטיבה שלו, ממנה בעצם האדם יכול גם לרצות רצונות, גם כשיהיה לו שאיפות, גם כשהוא יחפש לעשות יותר טוב, אבל גם נשאר בשלמות, כאילו שאין אצלו השתנות בין לפני הפעולה לאחרי הפעולה. שזה בעצם הטופ לבל, הדרגה הגבוהה ביותר שאפשר להגיע. ברמה הרגשית, ברמה הנפשית, ברמה האישית, ברמה השכלית, בכל הרמות. וכן, השכל שלי, עוד פעם, שלי זה לא אליעד, הגוף הזה, כן? שלי הכוונה, השכל שעומד מאחורה, שדרך אגב, הוא יכול להביא את האדם לדבר הזה. ואני אחדד יותר מזה, גם מה שאני מדבר, זה עדיין לא השכל שלי. כי מה שאני מדבר, זה רק חלקים של השכל של מה שעומד מאחורה. כי השכל שעומד מאחורה, אם מחוברים אליו השותקים, לצורך העניין. וכל מה שאני מדבר, זה בעצם הקדמות, זה בעצם כיווני מחשבה, שהכיווני מחשבה האלה אמורים בסופו של דבר להוביל את האדם לשכל שיש לפניהם, לשורש של השכל, לשכל הראשון, וכאשר יהיה לאדם לשכל הראשון, אז במילה הוא יוכל לחוות את ה-100% שלמות ו-100% הצלחה, ומה שהוא רוצה ב-100% בשלמות מוחלטת שאין שלמות אחרה, בשלמות שאין שלמות אחרה. זאת אומרת, הוא יגיע לשלמות כזאת שאי אפשר להשיג שלמות יותר גדולה. בן אדם מגיע למצב שבו אף אחד בעולם לא יכול לחדש לו שום דבר. שבו הוא לא יכול לחדש לעצמו שום דבר. עכשיו יש כאלה שיגידו שזה טוב, יש כאלה שיגידו שזה רע, וזה כרגע לא נושא השיחה. הרעיון הוא פשוט. אני יכול, השכל שלי, השכל שעומד מאחורי השכל שלי, יכול לתת לאדם פטור מוחלט מהמרדף שלו אחר האושר. האדם יכול להגיע למצב שבו כאשר יגידו לו את המילה, אתה רוצה להיות מאושר, אתה רוצה ליהנות יותר, מבחינתו, זה יהיה בדיוק כמו שדיברו איתו בסינית. זאת אומרת, כמו שאם עכשיו יגידו לאנשים פה מילה בסינית, שלא יהיה לזה שיגידו לו, אתה רוצה איזה מילה בסינית, כל שהיא מילה לבורה, אגיד, מה זה בכלל? מה זה אומר? אני לא רוצה את זה, אני לא יודע מה זה אומר, זה לא מעניין אותי. אותו דבר בדיוק, בן אדם יכול להגיע לגבי הנושא של האושר, בן אדם יכול להגיע למצב שבו הוא לא, שהמילה אושר תעניין אותו פחות מחוט השערה, היא לא תעניין אותו בכלל. למה אני מדבר הרבה על אושר? רק בשביל המשחק, יש כמה אנשים מסכנים, שזה בעצם רוב ככל העולם, שמחפשים אושר, אז בשביל המשחק, יאללה, בוא נדבר על אושר, בוא נגיד שיש דבר כזה אושר, בוא נדבר עליו, אני מדבר עליו חוכמות כאלה וחוכמות אחרות. אבל מצד האמת, הדבר האחרון שמעניין אותי בחיים זה אושר. מה זה אושר? אין לי שמץ של מושג בזה, גם לא מעניין אותי. הדבר האחרון שמעניין אותי, אישית בחיים, זה מה האמת. בן אדם שאומר את זה, אמרה לו, אמרנו, טוב, תחפש את האמת. אם הוא מספיק יחפש את האמת, כשהוא ימצא אותה, יפסיק לחפש אותה, ואז הדבר האחרון שמעניין אותו זה מה האמת. בכל מקרה, הדבר הזה, לתת לאדם פטור ושחרור מוחלט מהמרדף שלו המתמיד אחר האושר, הדבר הזה, אני יכול להציע אותו לבן אדם, ואף אחד אחר, שום שכל אחר, זה לא פרסונלי, זה לא מישהו. אם מישהו יבוא עם השכל בדיוק כמו שלי, עם אותו לוגיקה, עם אותו חשיבה, יכול להוציא. השאלה, האם זה אחד אחד אותו דבר, זה לא פרסונלי שלי. השכל הזה נמצא בעולם באין סוף דברים. אין אפילו דבר אחד בעולם שלא מוביל לדבר הזה. זאת אומרת, כל הדברים בעולם, כל החוכמות בעולם, חוכמת גיאוגרפיה, חוכמת פיזיקה, חוכמת בישול, חוכמת צחצוח נעליים, חוכמת תיקון מזגנים, כל החוכמות בעולם, מי שידע אותם על בוריה, אפילו חוכמה אחת שידע אותה על בוריה, בסופו של דבר הוא יגיע לפטור מוחלט מהרצון העצמי, מהדיכאון, מהמרדף, מחוסר השלמות. בכל מקרה, לכן הספר הזה הוא בעצם הספר הטוב והחכם ביותר בעולם. ולמה? אז קודם כל בוא נתחיל למה הוא בעצם הספר הטוב ביותר בעולם. הספר הטוב ביותר בעולם, כי הוא בעצם מביא אותך למקום שאף אחד אחר לא יכול להביא אותך אליו. ולמה אף אחד אחר מצד האמת, למה אף אחד אחר, יש הרבה סיבות שספר הזה הוא הכי טוב, כן, אבל רק נותן נקודה אחת שהיא נקודת המחץ. נקודת המחץ זה שאף אחד לא יכול להציע את מה שהספר הזה יכול להציע. עכשיו, מה גורם לספר הזה להיות הספר החכם ביותר בעולם? כמובן אני מזכיר שזה הספר השני, ואחר כך בסוף אולי נגיד מה השם של הספר השני לפי מה שיזרום. מה ש...
שגורם לספר הזה להיות הספר החכם ביותר בעולם, והטוב ביותר בעולם, זה בגלל שהוא מביא אותך לתכלית הסופית. והעניין הוא שהספר הזה בעצם הוא כולו משל ונמשל. זה היתרון של הספר הזה בניגוד לכל שאר הספרים. עוד פעם, כן, יש הרבה ספרים שאפשר להגיד עליהם שמשל ונמשל. אבל הנמשל של הספר הזה, הנמשל, מה הנמשל של הספר? יש הרבה ספרי משל ונמשל. מה זאת אומרת ספר של משל ונמשל? הכוונה היא שכל מה שכתוב בספר זה רק משל, שאני נגיד כותב מאמר על זוגיות, או על איך לחנך ילדים, או כל שטות אחרת, כן, זה שטות מוחלטת. איך למצוא מישהי, איך להכיר מישהו, איך לחנך את הילדים שלך, זה אחד הדברים הכי מטופשים בעולם, זה לא מעניין בכלל. הדברים האלה הם רק הקדמה ולבוש של שכל אחר שבאמצעותו האדם אמור בסוף להבין משהו אחר. והנמשל הסופי, מה הנמשל של הספר? עכשיו, בן אדם קורא את הספר ומבין משהו. אחרי שהוא קרא את הספר והבין אותו ויישם אותו, אחר כך שהוא יקרא אותו עוד פעם, הוא יבין משהו חדש. הוא יקרא אותו עוד פעם ויבין משהו חדש. הוא יקרא אותו עוד פעם ויבין משהו חדש, עד שבסופו של התהליך הוא יבין את אותו שכל הגדול ביותר, מה שנקרא בפילוסופיה, תכלית הידיעה שלא נדע, הוא ידע את השכל הגדול ביותר שבן אדם יכול לדעת אותו עלי אדמות, הבנה מסוימת, ההבנה הגדולה ביותר, שאחריה מבחינה טכנית אין אפשרות להבין יותר שום דבר מעבר לזה. זה בעצם ההבנה שכאשר האדם מבין אותה, זה מפרק לו לגמרי את הדיכאון, מפרק לו לגמרי את החיפוש אחר הדבר הטוב יותר, מפרק לו לגמרי את הפחדים, מפרק לו לגמרי את החרדות, סיים את הסיפור, סיים את המשחק. עכשיו, מה שלא תעשה זה טוב מבחינתו, הכל אחד באופן מוחלט. זאת אומרת, היתרון של הספר הזה, זה שהנמשל שלו זה השורש. זאת אומרת, יש הרבה ספרים בעולם שאפשר להגיד, נגיד ספר הזוהר, יש הרבה ספרים שאפשר להגיד שזה רק משל. נחמד מאוד, השאלה היא מה הנמשל של הספר. והנמשל של הספר, עכשיו יש כאלה שיגידו, כן, אולי גם הזוהר זה הנמשל שלו, זה השורש. אבל כשבן אדם מגיע לשורש, הוא ידע לזהות מי דובר אמת ומי משקר. בכל מקרה, הנמשל של הספר הזה, הוא בעצם השורש, השכל הראשון שממנו באים כל השכלים שבעולם, השכל שמעליו אין שכל גבוה יותר. ובהגדרה, מבחינת ההגדרה, הנמשל של הספר הזה הוא מהותו של אלוהים. זאת אומרת, מי שיבין, מי שיעמיק ויעמיק, ומה עומד מאחורה, ולמה הוא כתב ככה, ומה הסיבה שזה ככה, ומה השכל שזה ככה, ולמה זה ככה, ולמה זה ככה, ויישם ויתמיד ויעמיק וישקוד ויבין, בסופו של התהליך הוא יבין אחת ולתמיד מה זה אלוהים. מה זה נקרא אלוהים? מבחינתי שיבין מה זה אין אלוהים. בסדר, לא דווקא אלוהים. מבחינתי שיבין אחת ולתמיד מה זה אין אלוהים. שבאופן מוחלט יבין מה זה נקרא שאין אלוהים. או שיבין שיש אלוהים או שיבין שאין אלוהים, זה לא משנה. כי אלוהים הוא הרבה יותר גדול מיש אלוהים או מאין אלוהים. הוא ישות שהיא הרבה יותר חזקה ורצינית מאשר יש אלוהים או אין אלוהים. משהו הרבה יותר גדול מזה. ולהבין יהיה מה הכוונה יש אלוהים, הכוונה פעם אחת לתפוס את המציאות כפי מה שהיא באמת, דענו להבין מה המהות של המציאות, מה קורה כאן, מאיפה באים כל הרצונות, מאיפה באים כל המחשבות, שהדברים האלה לא כתובים בספר באופן מפורש, וגם אי אפשר להסביר אותם גם במלל, בן אדם צריך להבין את זה כי זה משהו שהוא מעל השכל לצורך הדיון. זאת אומרת, אפשר להבין אותו, אבל ברגע שאמרת אותו, הגדרת אותו, ואם הגדרת אותו, צמצמת אותו, ואם צמצמת אותו, זה כבר לא הוא. בין כך ובין כך, הספר הזה בעצם הוא הספר החכם והטוב ביותר בעולם, כי הוא היחיד, מבחינה שכלית, זאת אומרת, אם יהיה עוד ספר שנכתב מאותו פרספקטיבה של שכל, מה שגורם לדבר הספר הזה להיות החכם ביותר והטוב ביותר בעולם, זה לא ספציפית התוכן שלו. מה שגורם לו להיות החכם ביותר זה השכל, הפרספקטיבה שממנו נכתב הספר. הרבה אנשים כותבים הרבה ספרים. השאלה היא, מה השכל שמלובש בספר? מה המסר שאותו רצה להעביר המחבר בספר? זאת בעצם השאלה. והספר הזה, המסר שלו, זה התחנה הסופית. שלצורך העניין היא התחנה הסופית במסע החיפוש של האדם, שכאשר האדם מגיע לקצה הסופי הוא סיים בעצם את החיפוש, אבל מצד שני זה גם התחנה הראשונה. התחנה הראשונה של התחלת החיים הטובים. התחנה הראשונה שאדם קם בבוקר וטוב לו.
טוב לו פירושו שמושלם לו, בשלמות מוחלטת שאין שלמות אחרה, שאף אחד לא יכול לשחד אותו בגן עדן, שגם אם אלוהים בכבודו ובעצמו אבוא לבן אדם ויגיד לו, אתה יודע, בוא תיכנס פה לגן עדן, בוא תאכל איתי ארוחת צהריים, ובן אדם אומר, עזוב, זה לא מעניין, תהיה לי טוב לי איפה שאני, לא צריך אותך. זה בעצם נקרא התחנה הראשונה שחד אותו בגן עדן, שגם אם אלוהים בכבודו ובעצמו אבוא לבן אדם ויגיד לו, אתה יודע, בוא תיכנס פה לגן עדן, בוא תאכל איתי ארוחת צהריים, ובן אדם אומר, עזוב, זה לא מעניין, תהיה לי טוב לי איפה שאני, לא צריך אותך. זה בעצם נקרא התחנה הראשונה של החיים הטובים. ואחרי שבן אדם מסיים את הספר הזה, לאו דווקא מסיים אותו בקריאה, מסיים אותו בהעמקה, מבין אותו, ומבין אותו עוד, ומיישם את כולו, ומסוגל להסביר למה כולו נכון, ומסוגל להסביר למה כולו לא נכון, ומסוגל להתחון אותו ולהבין אותו בשורש של הסבל שלו, אדם בעצם סיים את המשחק. סיים את הסבל במשחק, אבל התחיל את ההנאה של המשחק. עכשיו, וזה בעצם אומר שעוד אחד מהיתרונות, כפועל יוצא, בגלל שהספר הזה בעצם נכתב מתוך פרספקטיבה של השורש הראשון, לכן בעצם הוא גם היחיד בעולם, היחיד בעולם, לפחות מבחינת הספרים שמוכרים, עוד פעם יש עוד ספר, בסוף נגיד השם שלו, הוא גם היחיד בעולם שיכול להוביל את האדם יד ביד עד הסוף ועד הקצה האחרון. מה זאת אומרת? יש הרבה ספרים בעולם, ספרי פסיכולוגיה, ספרי פילוסופיה, שהם יכולים לקדם אותך, יכולים לקדם אותך. תקרא, תתקדם, וטוב שכך. אני, מי ששואל אותי, מבחינתי, שיכנס לחדר סגור, ייקח ערימת ספרים, וששב לקרוא מהבוקר עד הערב, את כל הספרים בעולם. אני לא נגד שום ספר בעולם, לא נגד שום שיטה בעולם. הסיבה שאנשים לא מבינים את השכל של הספר הזה, זה בגלל שהם לא קוראים מספיק ספרים אחרים. ככל שיש לאדם יותר שכל, ככה הוא מבין יותר את הפנימיות של מה שכתוב כאן, ושל מה שכתוב באתר, ושל הרצאות, ושל הדברים שאני מדבר. אני בעד שבן אדם ייקח את כל הספרים, הספרים הכי מורכבים, הספרים הכי פשוטים, שילמד ושיתמיד בכל, בכל השיטות, בכל הדעות, בכל הסוגים, בכל המינים. בן אדם שיתמיד עד הסוף. כי בשכל, בקצה האחרון, יש את הנמשל של הספר הזה. עכשיו, כל הספרים בעולם יכולים לקדם אותך. יקדם אותך, יקדמו אותך, יקדמו אותך, יקדמו אותך. אבל בסופו של דבר יהיה לימיט, יהיה גבול. מה הגבול? ששום ספר לא יכול להביא אותך, הוא לא יכול להביא אותך מעבר למה שכתוב בספר. בסופו של דבר, ספר, ולאו דווקא ספר, גם טקסט, שאתה שומע טקסט, שמישהו מדבר איתך הרצאה, לאו דווקא על הספר, נגיד הרצאה, שאתה שומע הרצאה, בכל דבר יש בעולם לימיט, גבול. הגבול של הדבר הוא השכל שממנו נוצר הדבר. זאת אומרת, אם נגיד בודה, לדוגמה, בודה, בכבודו ובעצמו יכתוב ספר, והביא לך לקרוא אותו, ואתה תקרא אותו ותקרא אותו ותקרא אותו ותקרא אותו, בסופו של דבר, הלימיט, הוא לא יוכל לקדם אותך מעבר למה? מעבר לשכל שממנו בודה כתב את הספר. זאת אומרת, אם בודה כתב את הספר שלו בפרספקטיבה מסוימת, אתה לא יכול להתקדם מעבר לפרספקטיבה שממנה בודה כתב את הספר. זאת אומרת, אחרי שתתמיד בספר של בודה ותהפוך להיות בודה, מה יהיה עכשיו? מי יקדם אותך? הספר של בודה כבר אין לו שום משמעות, הוא כבר לא יכול לחדש לך שום דבר. הספר הזה לדוגמה, היתרון שלו בעצם זה שהוא יכול להוביל אותך יד ביד עד לסוף הדרך. עד לסוף הדרך פירושו, עד לנקודה שבה לא תחפש יותר להתקדם. זה האינדיקציה, שלא יעבדו לכם. יש הרבה שיטות בעולם, אבל אין אפילו שיטה אחת בעולם שנותנת לך פטור מוחלט מהרצון להתקדם קדימה. אין שיטה כזאת, אין שום שיטה שמנטרלת לך את הרצון בשלמות מוחלטת שאין שלמות אחריה. ואני אתגל על זה עוד יותר. מצד האמת, גם הדבר הזה לא נותן לך פטור, כי גם לתת לך פטור מהרצון העצמי זה גם כן לא הטופ לבל, יש לבל יותר גבוה. שבן אדם מגיע למצב שהוא דבר והיפוכו בו זמנית. שאתה גם רוצה רצונות, הנה אני לדוגמה, אני מדבר, גם מי שרצון, הנה אני לא קיבלתי פטור מהרצון, אני מדבר ומסביר וכו' וכו', אבל בו זמנית יש כבר דבר והיפוכו, בדיוק כמו אלוהים, הוא גם רוצה לרצה לבעות העולם, הוא גם משנה את העולם, הוא גם עושה שינויים, אבל בו זמנית יש לו גם את ההפך של אין שינוי, אחדות מוחלטת, אין הבדל בין לפני הבריאה לאחר הבריאה וכו' וכו' וכו'. והשכל שעומד מאחורי הספר הזה יכול להוביל את האדם יד ביד. ולמה? כי כל הספר הזה הוא משל ונמשל אחד גדול. אתן דוגמה קטנה. אתן דוגמה, נגיד, ניקח דוגמה. נגיד שאני מדבר בספר הזה על זוגיות לדוגמה, אני בעצם לא מדבר
על הזוגיות של בני אדם. הזוגיות של בני אדם לא מעניינת, שבני אדם החליטו שעשו מה שהם רוצים, מה זה מעניין, מי זה מעניין בכלל. כשאני כותב מאמר על זוגיות, זה אמור לעניין גם בן אדם שנמצא לירח לבד. גם אותו זה אמור לעניין מאמר על זוגיות. למה? כי השכל של הזוגיות הוא בעצם, הזוגיות האמיתית זה האינטראקציה שבין האלוהים לבין הנשמה של האדם. לבין השכל שמעל השכל לבין השכל האנושי. הזוגיות האמיתית היא מה שהיה לפני בריאת העולם ומה שיש אחרי בריאת העולם. יש בין שתי הישויות האלה יש מערכת יחסים זוגית. תן כמה דוגמאות, ניתן פה כמה דוגמאות קטנות על שאנשים יבינו למה בכלל מדובר. נגיד לדוגמה, איך שהבאתי, נגיד ניקח נגיד את הנושא של אהבה עצמית לדוגמה. מה זה אהבה עצמית? אהבה עצמית, אני לוקח מתוך התוכן הנושאים שבספר, כי יש פה בערך איזה 300 נושאים, יש בספר איזה 300 נושאים, כל מלא נושאים, מלא עניינים, ובעצם ניקח פה כמה, סתם ניתן כמה דוגמאות שאנשים יבינו בכלל מה כתוב מה מדובר בספר. נגיד לדוגמה נושא של אהבה עצמית. השורש, מי שיקרא את הספר הזה יגיע לשורש של אהבה עצמית. אהבה עצמית אמיתית פירושו להגיע לפרספקטיבה של אלוהים, שהוא היחיד שאוהב את המציאות באהבה עצמית אמיתית, כי כל המציאות זה בעצם הוא עצמו. נגיד הנושא של איך להיות אובייקטיבי, מאמר על אובייקטיביות וסובייקטיביות, איך להיות אובייקטיבי. עכשיו, כשאני כותב מאמר על אובייקטיביות, מה בכלל אכפת לי מישהו אובייקטיבי או סובייקטיבי? מי זה מעניין? כשאני כותב מאמר על אובייקטיביות, פירושו, איך תצליח להסתכל על המציאות ועל הדברים, הפרספקטיבה של לפני בריאת העולם. זה נקרא אובייקטיביות אמיתית. נגיד אומץ. מה זה אומץ? אומץ פירושו, איך תגיע למצב שאין לך שום פחד. למי אין שום פחד? רק שבן אדם נמצא בשורש, כמו אלוהים שהוא מייצר את הכל, רק הוא אין לו שום פחד. נגיד ניקח לדוגמה את הנושא של, נגיד, אכזבות. מה זה אכזבות? מי לא מתאכזב לעולם? עוד פעם, רק מי שנמצא בשורש, רק אלוהים לא יכול להתאכזב, כי הוא עשה את הדבר, איך הוא מתאכזב? למרות שגם הוא יש לו פרספקטיבה של אכזבה, כי גם הוא כל הזמן משנה את מה שהוא עושה. אלוהים הוא המאוכזב הגדול ביותר שקיים. הוא כל הזמן משנה את מה שהוא עושה. אבל אף על פי כן, הכל אצלו אחד. נגיד, יש פה נגיד את הנושא של אמת ושקר. מי מהם טוב יותר ומדוע? מה זה נקרא אמת ושקר, מי טוב יותר ומדוע? זה בעצם מסביר מי שיקרא את הדבר הזה, יבין את השורש של אמת ושקר. הוא יבין למה השקר והאמת בכלל בשורשם בישות אחת. איך יכול להיות שהשקר הגדול ביותר והאמת הגדולה ביותר בכלל בשורשם אחד? מה זה אומר? נגיד לדוגמה, נגיד ניקח נושא של בדידות נגיד. מה זה בדידות? יש פה מאמר על בדידות, אבל השורש של השכל של הבדידות זה בעצם להביא אותך למצב שתהיה מחובר עם הכל. מה ההפך של בדידות? חיבור. איך תהיה מחובר עם הכל? רק אם תהפוך להיות אלוהים, רק אם תבין את המהות שלו, ואם הוא ידעתי ואיתיב, רק אז בעצם החוויה שלך, הנשמה שלך, תחווה את האחדות המוחלטת עם הכל, בדיוק כמו שאלוהים לא יכול להיות בודד. למה הוא לא יכול להיות בודד? כי אין שום מקום שהוא לא נמצא בו, כי הוא מהווה את המקום. נגיד, ניקח לדוגמה, נגיד את הנושא של כל נושא, נגיד. לדוגמה, נגיד, הדחקה, דרך אל המטרה. יש פה בעצם נושאים שיש בהם פתרונות. נגיד לדוגמה, הרגע הזה, האם באמת הוא הרגע החשוב ביותר? יש פה עניינים לגבי המהות של הזמן. השכל האנושי, האם יש דברים שאי אפשר להבין אותם? דברים שמסבירים לך מה יש מעבר לשכל. נגיד לדוגמה, נגיד נושא של מבוי סתום. נגיד איך לצאת מבוי סתום, לכאורה, אבל אדם מדבר סתם איך לצאת, יש לי זה רב אחרים, איך להתמודד איתם, אבל זה לא נכון. איך כשאני כתבתי את המאמר איך לצאת מבוי סתום, התכוונתי בעצם לתת תשובה של כל החוכמולוגים בעולם שלא מצליחים להבין את הפרדוקסים של העולם, שלא מצליחים להבין מה הסיבה הראשונה, כי יש כאן בעצם פרדוקס, לדוגמה, מה הסיבה הראשונה? אף אחד לא יכול להבין למה, כי יש כאן דבר מפוחו. אם תגיד שאין לה שום סיבה, תמיד תוכל לשאול מה הסיבה שלה. ואם תגיד שיש עוד סיבה לפניה, אז היא לא הסיבה הראשונה. וכשאני כותב מאמר על איך לצאת מהמבוי סתום, אני בעצם כותב שכל שאיתו האדם בסופו של דבר ידע למצוא תשובה למי ברא את אלוהים. מי ברא את אלוהים? בהנחה שאלוהים ברא את עולם, מי ברא את אלוהים? אם אף אחד לא ברא אותו, אז איך הוא קיים? וכו' וכו' וכו'. לדוגמה, כאשר אני מדבר נגיד על טיפשות, איך להפוך אדם טיפש לאדם חכם? לכאורה, מאמר פשוט, איך להפוך אדם טיפש לאדם חכם, אבל לא. איך להפוך אדם טיפש לאדם חכם? זה בעצם מדבר על איך להפוך את השכל למה שיש מעליו. כי הטיפש זה בעצם השכל שיש מתחת השכל, והחכם זה בעצם השכל שיש מעל השכל. ואיך להפוך אדם טיפש לאדם חכם, פירושו איך להתחבר לשכל שיש מעל השכל. וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה.
לגבי כל שאר הנושאים שבספר. השכל שיושב בספר הזה מוביל את האדם עד לקצה האנושי שבן אדם מסוגל להגיע אליו ומעבר אליו. ונסכם. עכשיו בעצם נאמר מה זה הספר, למה זה הספר השני הכי טוב בעולם. לא הראשון, אני אקח את הקרדיט, זה הספר השני הכי טוב בעולם. הספר הראשון הכי טוב בעולם זה הספר של רבי נחמן מברסלב. וכשאני אומר הספר של רבי נחמן מברסלב, אני לא מתכוון לספרים של רבני ברסלב, כי הקשר בינם לבין ברסלב זה קשר מאוד קלוש. אני אדבר על הספר של רבי נחמן עצמו, הספר ליקוטי מורן, חלק א', חלק ב', שיחות הר"ן, שבחי הר"ן, סיפורי מעשיות. הספר, לעומת עוד ספר המידות, דרך אגב, אותו לא כתב רבי נחמן, למרות שיש כאלה שגידו, כן, כן, אבל כתב את זה רבי נחמן. אני יודע שהוא כתב את זה, אבל, לא, אבל הספר הזה לא נכתב מהשכל של רבי נחמן אחרי שהוא יגיע לארץ ישראל, ומי שמבין את מה שאמרתי, יבורך. בכל מקרה, הספר של רבי נחמן, גם הוא אחד לאחד, יש בו את אותו שכל בדיוק. מי שיתמין בספר של רבי נחמן, בכתבי רבי נחמן, לא פעם, העניין זה לא המשל שבספר, העניין זה הנמשל שבספר, כי הספר של רבי נחמן הוא בדיוק כמו קליפות גרעינים שזורקים אותם. כי רבי נחמן אמר, הספר שלי זה פסולת, ופסולת זורקים אותה. הספר של רבי נחמן הוא הקדמות, כמו הספר הזה, הוא הקדמות שמובילות את האדם אל המכוון, אל התכלית. זה כאשר בן אדם מתמודד, לדוגמה, עם וכחנות, עם בעיית ביטחון עצמי, עם בעיית כעס, נגיד, כעס איך להתמודד. למה להתמודד עם כעס? מה רע בכעס? תכעס, עוד יותר טוב לכעוס. מה רע בלכעוס? אם לא תכעס, לא תעשה שום דבר, תכעס. אבל כשאני כותב פה איך להתמודד עם כעס, המטרה היא שאדם יקבל שכל שבאמצעותו יביא את התהליך של הכעס, ועל ידי זה בסופו של דבר הוא יביא לכובד את המציאות, ויביא לכובד הרצון העצמי, ויביא לכובד כל העולם, ואז ורק אז יהיה לו טוב באמת. ונסכם. עכשיו, מה היתרון של הספר הזה יותר מאשר הספר של רבי נחמן? מצד אמת אין שום יתרון. מצד אמת, השכל הוא אותו שכל, תקרא את שניהם, תבין את שניהם עד הסוף, תגיע לאותו מסקנה. לא משנה, אבל תבין עד הסוף, כי בנפרדות יכול להיות שזה בכלל נראה דברים שונים. אבל בסוף, בשורש של השכל זה נראה, זה בסופו של דבר תגיע לאותו נקודה. עכשיו אני אתן פה עוד משפט. מצד האמת, האמת האמיתית, אין שום הבדל במה שכתוב פה, למה שכתוב בעיתון של החדשות של הבוקר, למה שכתוב בספר כלשהו. כי מצד האמת, השכל הגדול של המציאות נמצא בכל הדברים במציאות באופן שווה. אין אפילו דבר אחד בעולם, אפילו כשאדם מפעיל פלאפון שקורות הוראות איך להפעיל את הפלאפון שלו, גם בשכל של איך להפעיל את הפלאפון יש שכל מסוים שאם תבין אותו עד סופו, תבין את הספר הזה עד סופו, תבין את כל הספרים מכולם עד סופו ותבין את כל המציאות בשלמות. כל דבר הוא חלק מהמציאות. והשכל של המציאות נמצא בכל דבר בעולם. ואם תבין דבר אחד בשלמות במציאות, במילה תבין את כל המציאות. העיקר שיהיה בשלמות מוחלטת. להבין דבר בשלמות פירושו, להבין אותו בצורה כזאת שאי אפשר להבין את הדבר יותר טוב ממה שהבנת אותו. שהבנת אותו בשלמות, שאין שלמות אחרת, שאי אפשר להבין יותר. אין אפשרות. לא שאני אומר אין אפשרות, לא הכוונה שהבן אדם הטיפש לא מסוגל להבין אותו. הכוונה שאפילו ברמה התיאורטית האדם החכם ביותר בעולם, אפילו המשורר לא יכול אפילו תיאורטית להבין את עצמו יותר. זה הכוונה להבין דבר בשלמות. ולכן מצד אמת אין שום הבדל בין הספר הזה לבין שום ספר אחר בעולם, כי מצד אמת אין שום הבדל בין שום דבר לשום דבר. מי שיסתכל על הקופים כל הזמן ויראה מה הם עושים, בסופו של דבר הוא יגיע לאותו מסקנה שהספר הזה מוביל. אלא מה? שמצד שני, פה השכל כתוב בצורה יותר ברורה, ולכן הספר הזה הוא יותר טוב, נכון לימינו אנו, מאשר הספר של רבי נחמן. ולמה? זה אותו שכל לגמרי, אותו דבר. אלא שפה המשל יותר ברור. המשל שבספר יותר ברור. הנמשל הוא אותו נמשל, אותו שכל, אותו מטרה, אותו כיוון. הנמשל אבל הוא אותו, המשל אבל הוא יותר ברור, כי השפה יותר ברורה, כי זה לא שפה תנכית, כי זה לא שפה דתית, זה שפה יותר עממית. בסיכומו של דבר, כולם מוזמנים לקחת את הספר הזה, להתמיד בו, לישון איתו, לחלום אותו, לפנטז עליו, לדמיין אותו, לשנן אותו, עד שבסופו של דבר ייפול אדם האסימון ויחיה חיים טובים באמת. שיהיה לכולם המשך יום טוב באמת. תודה.